אפשר להתחיל להתרגל לקולות החדשים בבית הלבן. אחרי ארבע שנים בלי חיות מחמד, הנשיא הנבחר ג'ו ביידן ורעייתו ג'יל יביאו איתם לוושינגטון את שני הכלבים הראשונים לעתיד, מייג'ור וצ'אמפ, שניהם מסוג רועה גרמני. He's a talker. Watch this. Hey, champ, you want to play golf? את צ'אמפ אימץ ביידן מיד אחרי שנכנס לתפקיד סגן הנשיא תחת ברק אובמה ב-2008. This also gives the internet one last chance to talk about our bromance. מייג'ור הצטרף למשפחה לפני כשנתיים אחרי שהביידנים לקחו אותו לאומנה. Thank you very much. Thank you. Congratulations, bye Major. יש מי שיגיד שחיות מחמד גורמות לפוליטיקאים להיראות אמינים יותר. הנשיאים האמריקנים ידעו לעשות לעצמם יחס מצוין בעזרת הכלבים. Here's our new little baby, Miss Beasley. She's the cutest. לרייגן היה את לקי, לבוש אהב את מיילי והגורים שלה, לקלינטון את בדי, ולאובמה את בואו וסני. אבל מתברר שכלבים לא תמיד מסייעים, לפחות לא בפגישות עם מנהיגים זרים. I introduced Putin to Barney. Now Barney was our Scottish terrier and he dissed him. He basically kind of body language said you call that a dog. אז אולי טראמפ ראה מה קרה לבוש הבן ולכן בחר להיות הנשיא האמריקני הראשון אחרי יותר מ-100 שנים בלי כלב. How would I look walking a dog on the White House lawn? Would that be... קמפיין ביידן ידע להשתמש בעובדה הזאת והכין בשבוע שעבר סרטון שקורא לאמריקנים בואו נחזיר את הכלבים לבית הלבן. ספק אם סרטון הכלבים פתח לביידן את הדלת למשכן הנשיאותי, אבל הוא בטוח לא הזיק. בעוד כחודשיים, ג'ו, ג'יל, צ'אמפ ומייג'ור יוכלו ליהנות מבית חדש ויחיד במינו. Now don't knock the cameraman down. We can't go out that door.